מדהים. עכשיו לשאלה שמעסיקה אותנו יממה שלמה. מה לכל הרוחות קרה לרב שנראה מיד, בדיוק ובאמצע, אולי מה שנחשב לרגע הכי חשוב של זוג טרי ונרגש, החופה ומול מאות אורחים? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו. יוצר האדם כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. הרב מקייטן, אני רואה ששימרת את המצב רוח וזה מצוין. רק תרשה לי רק להציג אתכם. הנה הרב מקייטן, והנה בני הזוג דניס ואירה ששתפים פעולה עם העניין הזה יפה. גרסת הרב. עודף של שמחה. הרגע של החתונה הוא רגע קדוש. הוא רגע שבו שתי נשמות טהורות ויפהפיות מתחברות זו לזו. והרגע הזה, כשהוא גדוש בשמחה, לפעמים יש התפרצות. אתה צריך לזכור שבמסגרת של החופה, הדבר הכי חשוב זה ליצור אווירה שעשירה באנרגיות. כן. אווירה כזאת שיוצרת אנרגיה, שאת האנרגיה הזאת מזרימים לחתן ולכלה, והאנרגיות שהחתן והכלה מביאים איתם, הכל ביחד יוצר אווירה של גודש, שלפעמים יש לך התפרצויות כאלה של צחוקים. הכל התחיל בדבר אחד פשוט. כן. כשאני רוצה לשתף את הקהל, כי אצלי הקהל משותף לאורך כל הטקס, אז אני מסביר, אחרי סברי מרנן להגיד לחיים, ואחרי הברכה להגיד אמן, ואנשים בדרך כלל משתפים פעולה והולכים עם זה חזק. אלא שלפעמים קורה כמו שקרה הפעם, 3-4 אמרו בשקט אמן, ואחד בקול גדול אומר לחיים. זה מה שהשכיב את כולם, והם כולם צחקו. אחר כך, כשניסיתי כבר להתעשת ולהגיד את הברכות כמו שצריך, אז עומד מולי אדם, בחור גבוה כזה, שלא מצליח להתאפק, ואיך שאני מתחיל הוא מתפרץ וצחוק, וכולם צוחקים גם יחד איתו. תגיד, היין של הקידוש בטח תרם באיזושהי מידה לעניין, לא? לא, מה פתאום זה? אני מדבר איתך עוד לפני, הרי הברכות עוד לפני השתייה. מתי אתה שותה? כשאתה גומר את הברכות. הבנתי. זה לא עניין של שתייה, זה עניין של גודש של שמחה. לדניס ואירה היה קהל חתונה חבל על הזמן. אז בוא נשמע. מבחינת האנרגיות שהם הזרימו. דניס, מהזווית שלכם, אתם רואים את הרב ברגע שהוא באמת הכי חשוב בחיים שלכם? מה זה עושה לכם? עושה את זה שמח, עוד דברים מיוחדים שיש בחתונה, צחוק זה תמיד תורם, ואין משהו רע להגיד על זה. אירה, הנשים, כך אומרים, חולמות על הרגע הזה מאז שהן ילדות ומתכננות אותו. את חשבת שברגע הזה יקרה דבר כזה בדיוק? לא, אפילו לא חלמתי על זה, אבל כל כך היה מרגש וכל כך התרגשתי ונהניתי מכל רגע לא תיארתי לעצמי שככה זה יהיה. איזה יפה. תודה רבה לכל קהל ולרב ששיתפו פעולה. שאלו אותנו אתמול לראות שבאמת הכל נגמר בסדר ולא היה, אז הנה הרגע עצמו כמו שצריך. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא יעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. הכל בסדר. מזל טוב חברים והרב מקייטן. תודה. תודה רבה לך. תודה רבה.